ערבים זה חמאס. ערבים זה חמאס. ערבים זה חמאס. יהודים זה חמאס. יהודים זה חמאס. חמאס. נוצרים חמאס. מה? ערבים חמאס. יהודים חמאס. נוצרים חמאס. לא. מוסלמים הם הכי טובים. אה? יהודים הם הכי טובים. באמת? נוצרים הם הכי טובים? תראו מה הם אומרים. יש לנו אלוהים, קוראים לו גד. לא, קוראים לו אללה. אם כבר אלוהים, אז ממציאים עליו סיפורים. הוא ירד לכאן בגוף, כמו של אנשים. בעצם לא, סגלה למשה פנים מול פנים. בסוף מסתבר שכל דת הם בכלל מאותה הכת. לכולם יש אמונות שאותם מגדילות אמונות ולא הוכחות. יש דמיון מודרך. יש דמיון מודרך, גם 10 ספרות, ומה לגבי עולמות אחרות, או איזה אורות. אלוהים הוא אור, זה באמת. ראיתי אותו בחלום, או בהזיה, מתתי והקמתי לתחייה. אתה לא מאמין לי, זו הייתה ממש חוויה, זה באמת. נוצרים ראו את ישו לאחר המוות. אחר המוות. יהודים ראו את אלוהים כאור לוהט. לכן ברור, לעולם ההוא יש כל מיני וריאציות. כל סיפור מהם היה מותאם לפי הדמיון שהדריך אותם. הזזתי כוסות, זו הייתה רוח. קוראים לזה סיאנס, אין לי כבר כוח. כל אלו הוכחות. הוכחות, ביש, אתה לא מרגיש? יש עולם אחר, את המוות מחיש. סיפור הצורה.